הבית כל הזמן שקק את הפעילות של אבא. לאחר מותו של אבא, עמדו להרוס את זה. אנחנו החלטנו להזמין את האנשים שהיו רגילים לבוא הביתה, להיפרד מהבית. הזמנו כ-60 אנשים, באו 120 וישבו עד 5 בבוקר. וסיפרו סיפורים, ובתוך הדיון הזה גולדה אמרה, פה, בבית הזה, הוחלטו כל ההחלטות החשובות של ההגנה. איך אנחנו מרשים שהבית הזה יהרס? פנו לקבלן, ואז התחילו לשמר את הבית. והוקם פה מוזיאון שנבנה על ידי סולל בונה, ובבית על כל קומותיו מתוארת ההיסטוריה של ארגון ההגנה.